מתי יש אנשים אומרים, תשמע, הוא שיקר אותי, אני משקר אותו. הלו, אני לא משקר, כי התורה אמרה לי לא לשקר. אני לא, שאני לא משקר בגלל שאתה לא משקר, ואם אתה משקר, אז גם אני משקר. הוא גנב לי, אני גונב לו, כי גונב מגנב פטור, מביאים כל מיני פסוקים שלא קשורים לעניין. לא. ישר זה ישר עד הסוף. ישר זה ישר גם כשלא נוח. ישר זה ישר גם כשמישהו יציק לי, אני חייב להישאר ישר. וחמיך נשאר חמיך גם כשהוא לא כל כך. עדיין צריך להיות לך הכרת הטוב לחם שלך. יעקב אבינו יש לו הכרת הטוב ללבן הרשע. לבן הרשע יש לו הכרת הטוב ולמה, הוא בכל זאת עדיין אבא של רחל ולאה. אתם קולטים את הישרות של התורה? התורה אומרת, רבותיי, תגידו לי אם זה יכול להיות דבר כזה. לא תתעב מצרי כי גר היית בארצו. מה זאת אומרת? אסור לתעב מצרי. אתה יודע למה? גר היית בארצו. מה זאת אומרת? אומר רש"י, נתנו לכם מחסן על שעת הדחק. המצרים נתנו לך איפה לישון? נתנו לך לאכול? גם שהשתעבדו בך והרגו אותך, אתה חייב למכרת הטוב. זה נקרא יושר. מה אתה? תראה לי, אתה רציני? אבל הוא עשה. לא מעניין. יש כאן הכרת הטוב? בזה זה נגמר. תגידו לי אם צורת החשיבה שלנו עובדת ככה. לפני שרוצים לדבר על אמונה, צריך לדבר על אמת. אנחנו, יש לנו אמת? אנחנו חיים על פי דרך אמת? האם אנחנו חוקרים את עצמנו על מידת אמת? או שאנחנו מתפזרים פזר גדול? מאבדים את זה? כל אחד ישאל את עצמו, האם בשעת מריבה אתה פועל לפי שכל, שכל אמיתי, שכל של אמת? או ברגע שאתה כועס אתה פתאום, איך הגמרא אומרת, כל הכועס אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו? כי עובד עבודה זרה? למה? כי אין כללים, אין חוקים. כשאני עצבני, אני שובר את הבית. אני עצבני. מה אתה רוצה? אני עצבני. מה התירוץ? עצבים. עצביהם כסף וזהב, מעשה ידי אדם. מה זה? עבודה זרה. כך צריך לעבוד?